דוקטור יונתן פרימן, שבוע טוב לך. שבוע טוב ומבורך. אתה מומחה ליחסים בינלאומיים מהאוניברסיטה העברית. תגיד, למה סודן רצתה בשלום הזה? אני חושב שדבר ראשון זה שסודן רוצה להיות שלום עם עצמה. אני חושב שחלק ממה שישראל יכולה להציע לה, אלו כלים כדי להגיע למאה ה-21. אנחנו יודעים שסודן היא מדינה מאוד מאוד ענייה, מדינה שצריכה המון המון עזרה, ולישראל יש המון המון פתרונות שיכולות להציל את החיים בסודן לימים יותר טובים. זו הסיבה? זו הסיבה העיקרית, בסופו של דבר. אנחנו רואים שבשנים האחרונות הן יותר ויותר רוצות לצאת מהבידוד. אנחנו ראינו לפני שנה את ההפיכה הצבאית שהוציאה את בשיר מהשלטון. בסופו של דבר הם מודעים לכך שהפתרון לאתגרים הפנימיים של סודן הם לא עם איראן או עם הפלסטינים, אלא עם מדינות כמו ארצות הברית וישראל. מה ההתנגשויות שהיו לנו עם סודן לאורך ההיסטוריה? אני חושב שאחד ההתנגשויות הכי משמעותית זה כנראה התרומה של סודן לחוסר הביטחון הישראלי. אם מסתכלים על סודן לאורך שנים, הם תמכו בגורמים איסלאמיסטיים, בגורמים טרוריסטיים. אנחנו גם זוכרים שאחרי מלחמת ששת הימים בוועידת חרטום, הם הכריזו על לא להסכם ישראל, לא ליחסים ישראל, לא לשלום ישראל. ולפיכך אנחנו גם יודעים שבשנים שלאחר ששת הימים הם גם ייצרו אמל"ח בשביל ארגוני הטרור, גם לפי פרסומים זרים, אנחנו אפילו הפצצנו שם כמה פעמים. וגם המדינה הזאת הייתה מוקד שבה אנחנו גם העלינו יהודים מאתיופיה במבצעים האלו בשנות ה-80. מה לדעתך הביא אותם דווקא עכשיו לחתום עם ישראל, רק המצוקה הכלכלית או שהיו סיבות נוספות לכך? יש כמה סיבות. אני חושב שהמצוקה הכלכלית, ששוב זה חלק מהסיבה שלפני שנה הייתה שם שינוי משטרי, זה משהו מאוד עיקרי, אבל אנחנו גם יודעים שהם מאוד מאוד רוצים את העזרה שלנו בנושאים של בריאות. אפשר להגיד שגם העניין של הקורונה לדעתי השפיע על הרצון של סודן להתקרב לישראל. לפי פרסומים זרים, אנחנו אפילו בחודשים האחרונים עוזרים לסודן במאבק נגד הקורונה, אז אני חושב שהם גם רוצים את העזרה הזו. וצריך גם להבין שבסופו של דבר שנים הם היו מאוד מאוד קרובים לפלסטינים, ועכשיו מזהים הזדמנות שהעולם הערבי והמוסלמי משנה פאזה, ומתחיל להגיד לא פלסטין פרסט, אלא סודן פרסט, ואיחוד אמירויות פרסט, ובחרין פרסט. ואני חושב שסודן רוצה להיות חלק מהשינוי הגדול הזה בעולם המוסלמי. עד כמה סודן היא בכלל מדינה מוסלמית? עד כמה האסלאם חשוב למדינה הזאת? האסלאם מאוד חשוב לה, ואנחנו אפילו שמענו כבר דיווחים בסוף השבוע שכנראה יש קצת גורמים שמתנגדים להסכם. לדעתי שגם חלק מהסיבה שלקח זמן להסכם הזה זה בגלל התודעה הלאומית והפנימית שאולי לא רואה את ההסכם הזה כמשהו חיובי, מאחר והם מאוד מאוד קרובים לעולם האסלאמי. צריך גם לזכור שהיסטורית סודן גם הייתה מאוד מאוד קרובה למצרים מבחינת התרבות, מבחינת היסטוריה עולמית, והרבה לא יודעים אפילו שיש יותר פירמידות שחוקרים מצאו בסודן מאשר במצרים. תגיד, זה היה נכון להסיר אותם מרשימת הטרור העולמית האמריקנית? אני חושב שזה נכון בשביל ארצות הברית. אני חושב שהאמריקנים, קודם כל, לפי מה שדווח, קיבלו פיצויים. בשנות ה-90, סודן הייתה מדינה שנתנה חסות ואירוח לאוסמה בן לאדן, לאל-קאידה. יש שאומרים שזה גם עזר לאל-קאידה לתכנן את הפיגועים ב-98 בקניה ובטנזניה, בשגרירויות האמריקניות. אז אני חושב שסודן בסוף ראתה שכדאי לה להתחבר לארצות הברית, ואני חושב שגם האמריקנים מזהים פה הזדמנות. הזדמנות לחברות האמריקניות, הזדמנות לאולי מקום שבעתיד יוכל לארח אולי חיילים אמריקנים לשם המאבק בטרור באזור. צריך לזכור שזה מדינה עם יותר מ-40 מיליון אנשים, מקום שגם יכול להוות המון המון הזדמנויות פיננסיות לציבור האמריקני.
מה אנחנו כישראלים או ישראל בכלל משיגה מהנורמליזציה הזו? אני חושב שלוש דברים עיקריים. אני חושב שדבר ראשון, אנחנו פותחים את השווקים של סודן לחברות ישראליות. אם אתה חושב על הפתרונות שיש לנו פה בישראל מבחינת חקלאות, מבחינת רפואה, מבחינת תשתיות, אז עכשיו חברות ישראליות, יש להם עכשיו גישה למקום מאוד מאוד גדול, מקום שצריך את הכלים שלנו. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו גם מעצימים את הביטחון הלאומי של עצמנו. בסוף, ככל שאיראן מתרחקת מסודן, וסודן מתקרבת לישראל, אני חושב שזה גם יכול לעזור לנו מבחינת לחימה מול הטרור העולמי. ודבר שלישי, כפי שאנחנו רואים עם המון מדינות לאחרונה באפריקה, התקרבות לסודן יכולה גם אולי לשנות את דפוס ההצבעה של המדינה הזאת במקום כמו האום, שבדרך כלל כל ההצבעות הן נגד ישראל, אז הדבר הזה גם יכול אולי לשנות את איך שהם מצביעים בעתיד. אגב, אותו דבר אתה אומר גם לגבי בחריין ואיחוד האמירויות? כן, בהחלט. גם בנוגע למדינות האלו. כי אנחנו ראינו בעבר מקרים שישנם יחסים טובים עם מדינה, לפעמים יחסים ממש טובים בין ישראל למדינה מסוימת בעולם, אבל באום זה לא בא לידי ביטוי בכלל, ולהפך. תראה, אף אחד לא אומר שהם יפכו להיות פרו-ישראלים ב-100%, אבל מה שאנחנו רוצים קודם כל זה שהם לא יהיו אנטי-ישראלים ב-100%. ואם אתה מסתכל על חלק מהמדינות באפריקה למשל, שחלקם הם מוסלמיות, אנחנו רואים שלאחרונה באו, ואני מסתכל על זה כל הזמן, זה לא שאני עכשיו רואה אותם מצביעים בעד ישראל, אלא או הם נמנעים, או לא מגיעים להצבעה, אז אנחנו רואים כבר שינויים מסוימים שלוקחים זמן, אבל העניין העיקרי פה, זה לא שאנחנו נראה את דגל ישראל כל היום מונפת בבירות של העולם הערבי והמוסלמי, אלא שאולי פחות נראה את הדגל הפלסטיני מונף שם. לסיום אני רוצה לשאול אותך לגבי איראן, הם כמובן לא מרוצים מהאירוע הזה, והם אומרים שמדובר בכופר, ועוקמים עיניים מול הפשעים נגד הפלסטינים, הם עלולים גם לעשות פעולה מעשית בעניין הזה, או שהם מסתפקו בגינוי הזה? אין ספק שאיראן בחולשה דיפלומטית אדירה מבחינה עולמית. מאוד מאוד חלשים, הם מפסידים בשנים האחרונות, בתקופה האחרונה, גם עם מה שקורה עם איחוד האמירויות, בחריין, סודאן, אולי אפילו סעודיה בקרוב נשמע, קטר, כל מיני מדינות, הם בסוף מבינים שאפילו בעולם המוסלמי כבר רואים את איראן בצורה פומבית כאיום, ולא ססים אפילו להתקרב לישראל, כי בסוף אם אתה חושב על זה, ישראל היא המדינה או המדינה הכי מובילה בעולם בלחימה נגד איראן, בלחימה נגד ארגונים שקשורים לאיראן כמו חיזבאללה, אז אני חושב שבהחלט האיראנים כחלק מהחולשה הזאת, אולי ממש ינסו לאיים על המדינות האלו, אולי אפילו לעשות פיגועים, וצריך גם לזכור שהמדינות כמו סודן, אלו מדינות שלא הכי, בוא נגיד, יש להם את הכלים כדי להתגונן למול איומים כאלו, ואני מקווה ואני חושב שכנראה כחלק מההתערבות עם ישראל, אנחנו גם נוכל לתת להם את הכלים, אולי גם את המודיעין, כדי לסכל איומים איראנים מהסוג הזה. דוקטור יונתן פרימן, אני מודה לך מאוד על השיחה הזו, שבוע טוב. תודה רבה, שבוע שקט.